אחרי סוף שבוע סוער שהסתכם בהערת עסק חי ובחשיפת הדוחות הכספיים שגילו חובות על סך כמעט 2 מיליארד שקלים, הבוקר נדרשו בחברת IDB החזקות לתת תשובות למי שחש כי שם כספו על קרן הצבי. כרגע הם הודיעו לציבור שיש להם ספק לגבי המשך קיומה כעסק חי. צריכים לראות איך הם מתכננים לצאת מהמצב הזה. היועץ המשפטי של חברת IDB החזקות יחד עם המנכ״ל שלה היו מי שהתייצבו בפני עשרות בודדות בלבד של מחזיקי איגרות החוב בחמש הסדרות. האם אין מקום גם שבעלי השליטה יכנסו את היד לכיס באיזושהי דרך? איפה עוזרות לנו כל ההסתאות ולגבי איגרות המזומנים? או שבעצם מהדברים שעכשיו אמרת אפשר להבין שמלמטה הכסף לא יגיע. אנחנו עושים כל מה שאפשר על מנת להימנע מהסדר, ואני חושב שהדיבורים על הסדר בעת הזאת הם קצת לקרב את הקץ. דנקנר נמצא כעת בניו יורק, הסבירו, וזאת במטרה לגייס משקיע חיצוני לחברה שנקלעה למשבר. נאמרו דברים די ברורים מצד הנהלת החברה, מצד הנהלת IDB, על הפתרונות שהחברה ובעלי השליטה מוצאים לנכון, ושמענו מאוד, מילים מאוד חמות, ואני חושב ששמענו גם אמון מצד המחזיקים, שהם סומכים על הנהלת החברה, שתדע למצוא את הפתרונות בטווח הקרוב. בפגישה שהתקיימה הרחק מהמצלמות ובאופן רגוע יחסית, ביקשו בכירי IDB להמשיך ולתת בהם עוד קצת אמון. ל-IDB יש מספיק מזומנים לעמוד בהתחייבויות לפחות לשנה, אמר גבריאלי. הכל תלוי כעת בכם, פנה למחזיקי איגרות החוב. אם תיתנו לנו לפחות 100 ימים כדי לגייס משקיעה, נוכל לעמוד בכל ההתחייבויות. למרות הרצון הטוב, נדמה שזה לא שכנע את מי שכבר נתן אמונו בתייקון אחר, שיחזב. אנחנו בדלק נדלן, למעשה, אנחנו נתנו לפרש כל מיני הפרשות של סכומים קטנים, של הנפקות זכויות וכאלה ואחרים, כאיזשהו צעד בונה אמון של יצחק תשובה בחברה, כשבפועל היום אנחנו מרגישים קצת מרומים, ואנחנו מרגישים שמה שנקרא הרוויחו זמן על גבינו. פה אנחנו, וגם אם אני מאמין בכוונותיו של האיש, ואני מאמין בכנותו של נוחי דנקנר, אנחנו לא רוצים להירדם. למרות הפחד שמסתמן בקרב מחזיקי איגרות החוב שהם יהיו האחרונים בתור לקבל את כספם, בחברת IDB החזקות מבטיחים שלא יעשו איפה ואיפה. ולראיה, חושפים היום בכירי IDB כי נעתרו להפקיד 35 מיליון שקלים בנאמנות לטובת מחזיקי אג"ח סדרה ב' לבקשת המוסדיים. הכל יקום ויפול על השאלה של תרומת הבעלים והאפשרות שייכנס משקיע לחברה. ההנהלה של החברה כאן מבקשת מאיתנו למעשה תקופת חסד של 100 ימים. אני בגדול חושב שצריך לתת לה את התקופה הזאת, אבל מותנה במספר תנאים של התנהלות, של מה מותר ואסור בתקופה הזאת. לבסוף, גם הספקנים יותר נעתרו לבקשותיה של חברת IDB. כעת הכל תלוי בבעלי המניות, אומרים, שיכולים עכשיו לצאת טוב יותר מהמשבר, אם ישימו את האינטרסים של הציבור לפני טובתם האישית.